צריך לדעת שאסור גם להיות פזיזים. להתפלל שמלחמה תסתיים, זה לא חוכמה שעכשיו יעשו הפסקת אש ותיגמר המלחמה, כי עוד לא הורדנו את ראש הצפה מעליו. צריך לסיים את המלאכה שאנחנו נכנסנו אליה, לגמור את זה בצורה אחת ולתמיד. לא ייתכן שבעוד שנה ילדים בסדרות ירטיבו במיטה בגלל פחד שלהם. אתם יודעים את הילדים בסדרות, איזה חרדות, איזה פוסט-טראומטים הם? כל עוטף עזה, אשקלון, אשדוד, ילדים ונשים וטף, עכשיו זה גם בצפון לצערי הרב, דובב וכל המקומות האלה בהבנות הרבים, ילדים מרטיבים במיטה מפחד. לא ייתכן שבמדינת היהודים אנחנו נחיה בפחד. אז זה נאמר, דוד המלך אומר, ירדוף אויבי ואשיגם ולא אשיב עד כלותם. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו עכשיו במלחמה שהיא מלחמת מצווה. היא לא מלחמת רשות, היא מלחמת מצווה. והמלחמה הזאת היא בסופו של דבר תביש ותשקוט הארץ לפחות 40 שנה. 40 שנה יש שקט במדינה הזאת, שקט, מספיק. יראו אויבינו, יראו שונאינו ויבושו. כי המלחמה עכשיו פה היא בעצם מראה לצפון, לנחש הזה שם שיושב שם בצפון במקלט, הבטבח תדיבוני הזה שיושב פה, הפחדן הזה שיושב במקלט, מקשקש קשקושים, הבכיין הזה. יושב שם במקלט, נראה אותו גבר, צא החוצה, תראו את מפקדי צבא הגנה לישראל. ראשונים בקרב, אחי.